אדוני שר התקשורת, גבירותיי ורבותיי, חברי מועצת הרשות השנייה ומנהליה, אתם לא מסוגלים לעשות את עבודתכם, תחזירו את המפתחות ותלכו הביתה. לא תשמרו על החוק, נתמודד איתם בעניין הזה ונלך על זה עד הסוף. ולא יכול להיות שתאוות הבצע של אנשים בודדים בעולם הזה יובילו את כל שאר האנשים לפי תהום. אנחנו במאבק קיומי. אנחנו נפעל עד לקיום החוק. נעורר את הרשות השנייה, נטריד את חברי הכנסת ונדרוש את שר התקשורת, השר אריאל אטיאס, לפעול למען יישום דרישותינו על ידי הזכיינים. אנחנו הולכים להשבית את תעשיית הטלוויזיה בארץ. מה שאתם רואים פה לפניכם זו תעשיית הטלוויזיה בארץ. אדוני הממון, בעלי המדינה, אני לא מאמין לכם לאף מילה. על פי החוק והמכרז, זכייני הערוצים המסחריים אמורים לעלות על המסך בשנים 2009 ו-2010 סדרות דרמה בהיקף של 190 מיליון שקל, ובמקביל הם צריכים לעלות על המסך בשנים 2009-2010 סרטים דוקומנטריים בהיקף השקעה של 27 מיליון שקל. התעשייה הייתה צריכה לבעור עכשיו מרוב עבודה. המציאות בשטח היא שמרבית עובדי התעשייה מובטלים בימים האלה, מה שאומר שגם עיוור יכול לראות שיש כאן הפרת חוק בוטה של זכייני הערוצים המסחריים. החוק בישראל קובע שמותר לנסוע מחוץ לעיר 90 או 100 קמ"ש לפי הכביש. החוק בישראל קובע תשלום מיסים ב-15 לחודש, העברת ניכויים למס הכנסה, והחוק לא מאפשר לאנשים לחמוק מזה בתואנה של מצב כזה או אחר, כולל מצב כלכלי לא נוח. אותה כנסת חוקקה גם חוק שקובע ש-40% מן התוכן בטלוויזיה המסחרית הוא תוכן של הפקות מקור, ש-65% מתוכו צריך לעשות על ידי בתי הפקה ויוצרים ועובדים חיצוניים לזכיין. ולכן כל מנכ"ל וכל יושב ראש תאגיד כזה שמשדר טלוויזיה ורגולטור שמתווכחים על זה צריכים ללכת למחוקק ולשנות את החוק. כל עוד לא שינו את החוק, הוא חייב לעשות את זה. אנחנו בשנה האחרונה ניסינו להידבר עם כולם, ניסינו להגיע להסברים, לא הצלחנו, כולם שמו לזה רגל, ניצלו את זה לרעה ונמאס לנו. המגוחך בכל העניין שהרשות השנייה שאתה יכולה מיד ונזמן להבהיר שמי שעובר על החוק נקנס, ואתה מחלט את הרבויות קודם, אז אולי לא היינו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים בו היום. ככה זה עבד כבר כמה שנים, ופשוט לנו נמאס, ואנחנו עוברים למעשה עד כאן. במצב שנוצר, אנחנו, חברי האיגודים המקצועיים בקולנוע ובטלוויזיה בישראל, מוצאים עצמנו בלית ברירה, מניחים את כלי היצירה, ומתחננים בפני המחוקק לאכוף את החוק. חוק שנהגה ונחקק בכדי לדאוג ששידורי הטלוויזיה בישראל יהיו מורכבים גם מיצירה ישראלית מקורית ואיכותית שתשקף, תבקר ותגבה את התפתחותנו התרבותית הכה חשובה. לא תעשו את עבודתכם, אנחנו נעשה אותו בשבילכם. אין לנו ברירה אחרת. חוק, חוק, חוק. בתקופה האחרונה אנו מקבלים עשרות פניות של חברים שנפלאו למצב כלכלי קשה. אנשים פונים על אף מעמדם המקצועי שנרחש בעמל רב בחיפוש אחר מקורות פרנסה חלופיים. ואין יום שעובר להיות תלונה על תנאי עבודה המחפירים. בעקבות חשיפת הנתונים המדהימים והמדהיגים, וככל שאנו בודקים יותר לעומקו של עניין, כך מתגלה גודלה של החרפה בהתנהלות הזכיינים ובעלי הממון. בלעדינו אין סרטים, אין דרמות, אין ריאליטי, אין פרסומות, אין טלוויזיה ואין קולנוע. כל עוד המצב לא ישתנה, לא יהיה פה כלום. בארץ נשלטים על ידי בעלי ההון, לא רק אמצעי התקשורת נשלטים על ידי בעלי ההון, ולא ייתכן שציבור שלם פשוט תהיה מובל באף על ידי אינטרסים של בודדים שמתעלמים מהאינטרסים של כל מי שיושב כאן ואנשים שהם מייצגים, אבל גם האינטרסים של הציבור. ואנחנו בסך הכל דורשים את מה מהזכיינים ומבעלי ההון דבר שדורשים מכל אדם אחר במדינה, והוא לקיים את החוק. אני הכנתי איזה נאום שעוסק בדרמות, בשפה העברית, בתרבות, אבל בעצם אני מבינה שבאנו לכאן למלחמה. אנחנו נמצאים כאן
כדי לעשות מלחמה על קיום החוק. אדוני הממון בעלי המדינה, אני לא מאמין לכם לאף מילה. אני פונה לשר להזכיר לו לפתוח הבוקר במיוחד את משנה תורה של הרמב״ם, ספר נזיקין, הלכות גזלה ואבדה. יש בכללן 7 מצוות, כבוד השר. 2 עשה ו5 שלא תעשה. שלא לגזול, שלא לעשוק, שלא לחמוד, שלא להתאבות, להשיב את הגזלה, שלא להתעלם מהאבדה ולהשיב את האבדה. מה ביקשנו, כבוד השר? ביד חזקה שתצא ותמלא את תפקידך ומצוותיך על התיק עליו אתה ממונה. איגוד הבמאים קורא לכל איגוד, גוף או אדם פרטי שעתיד איכותם של שידורי הטלוויזיה קרובים לליבו, אנשי חינוך, תרבות וחברה, להצטרף למאבק, להגן ולבלום את הניסיון של חיסול תעשיית ההפקה המקורית הישראלית בטלוויזיה ובקולנוע על ידי ברוני ההון ובחסות המחוקק. למי שתהה, השמיטה היא בתאריכים 24-25 לפברואר 2009. אדוני הממון בעלי המדינה, אני לא מאמין לכם לאף מילה.